וכעת, אל מלא רחמים מפי החזן הצבאי החדש. هيتول بلانوم سلسهم رهيم سلسال سيسيس قلقل خبر بن مقاومك قرتك سيس منين دنا دايم איזה יופי. המסדר יעבור לנוח, עמוד נוח. וכעת, הדלקת המשואה. אני אשכרום בוידום עלם יחססים גרדום בנו של ירגוזום אייטמבול אדם בניסם ינקרנטום אלטונדש אלבן דגרנפם בנטונדש זיכרונו לברכה ואימי מירה רוזנצוויג נישואי תערובת תיבדל לחיים ארוכים נולדתי במרמרש ליד איסטנבול בחורף 73 הייתי חבר בתנועת השווארמה העולמית ואלוף משחק שש בש בתחרות מרינה איסטנבול. עליתי לארץ במבצע 3 ימים 4 לילות כולל ארוחת בוקר, ילד בחדר הורים חינם. הבטחתם יונה עלה של זית, הבטחתם מנה עסקית על הבית, הבטחתם שומן ופרגית, הבטחתם בירה מהחבית. מדליק משואה זו בשם היגון, הדיכאון, הדכדוך והאהבה הנכזבת ולתפארת מדינת ישראל. איזה יופי. וכעת, הורה פרגיות. Azar azar kader bize ne yazar böyle gelmiş böyle gitmez o kadar beni aşka düşman etme yok yok canım niyetimi bozama בכלל, באודסה שם זה מקום, שם בנות כאלה שמנות שלא תדעו. אם הם ילבשו ברמודה, זה יהיה חוטיני. כאלה גדולות כאלה. אני פעם אספר לכם, אני פעם נתתי למישהי שם באודסה פחזניה כזאת גדולה, עגולה עם קצפת, היא לוקחת את זה ואומרת, איזה יופי, בוטנים אמריקאים. לפני שהכרתי אותך הייתי המלך של השכונה הייתי מרשרש במפתח וכל הבחורות היו עוברות להמתנה עד שבאת עם כפתור פתוח מכנס צמוד וכולך רוח ישר הקפצת לי את הגורמט והוצאת אותי מהארון קומפלט דוקטור תציל אותי נהייתי נשנש אני לא רוצה להיות כזה גיי דוקטור תציל אותי נהייתי נשנש במקום לשמוע אבי ביטר YMCA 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 לפני שהכרתי אותך הייתי לכולם מכות דופק הייתי חוטף את הג'ננה וכולם ידעו שעדיף לא להתעסק עד שבאת כמו מכת חשמל חזה שעיר מהמם שחבל ישר מכרתי את האולר וקניתי כרית אדומה וקולר דוקטור תציל אותי נהייתי נשנש אני לא רוצה להיות כזה גיי דוקטור תציל אותי נהייתי נשנש במקום לשמוע אבי ביטר YMCA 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 מה לעשות יא בבא, אני מה שאני
עושה בדיוק מה שלימדת אותי, רק מהכיוון השני. דוקטור תציל אותי, נהייתי נשנש, אני לא רוצה להיות כזה גיי. דוקטור תציל אותי, נהייתי נשנש, במקום לשמוע אבי ביטר, YMCA, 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 YMCA. חלאס. יאללה פשוט, אתה בא לשבת על הברזלים? שתוק. זה לא מצחיק, לא מצחיק. מצחיק זה צ'כוב. כאשר קונסטנטין ירמילביץ' קוסטיה לוקח את האקדח ורוצה לירות לעצמי בראש, זה מצחיק, זה קומי. לא כמו פה כל מיני סטנדאפיסטים כאלה אומרים, איך קוראים לך? נוגה? בטח לחבר שלך קוראים שבתאי? כשהוא גומר הוא מאדים? אין צדק בעולם. זה לא מצחיק. מצחיק זה דוסטויבסקי. כאשר שם הסטודנט לוקח אקדח ורוצה לרצוח את הזקנה, זה מצחיק. זה קומי, זה אי-התאמה. לא כמו פה. אני מאמין יום אחד אתם תראו אותי שם בערוץ 9 בישראל פלוס, ואז תדעו, אנחנו ראינו אותו, עבד פה בניקיון באולפנים, כן? בינתיים ימשיך, למה אצלי בעל הבית? בעל הבית זנה! בעל הבית זנה! כל היום. כל הרחובות כבר ריקים, הסמטאות כולם שלו, שוב אומרים לו לך. ברקו, תגיד לי, מה קורה עם הוואזי? משטרה, משטרה, אני רוצה להגיש תלונה. תירגע, תלונה על מה? הילד שלי נעלם. רגע, איך בדיוק זה קרה? הוא נעלם כבר בתחילת החוף.